בפעם הראשונה, אולי הפעם הרביעית או החמישית, ובכל פעם אני נהנה מחדש. קורה פה רצח עם, וזה ברור וזה ידוע, מזעזע, מיליונים של אנשים חפים מפשע נטבחים ונרצחים, וכולם פשוט מסתכלים לצד השני ולא עושים כלום. זה לא איזה מאבק בין שתי כנופיות, זה רצח עם, זה 7 מיליון פליטים, זה 500,000 הרוגים, ונשארים לכבוד מי שמפציץ במטוסים אנשים, ופוטין הוא זה שהיום רוצה להיות הבוס החדש, זאת אומרת, זה לא אסד מי ששולט, זה פוטין מי ששולט.